הדבר הזה. אבל רגע, בוא נראה את סוף ההתקפה הזו, כי בנדה דוהר עכשיו וברגל שמאל משפר את הסטטיסטיקה. ורבע שעה בכלל שהגיעה לארבעה מצבים, שהיא אומרת לעצמה, תראו, אותה הצעה לא פחות טובה. אם לא פחות, לא, יש לה לפחות את אותם איכויות. הדור הזה של בנדה פוגע ברגל של הבלם והולכת שנית. אבל שוב, רואים כמה פוטנציאל יש לבנדה וכמה פקלפי. בנדה, תוך רבע שעה, מעלה פקלפי פתח תקווה ליתרון.